סרטון, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי, וחג פורים שמח! אין על החג הזה, אין. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים מיני אוזני המן בטעמים שונים, וכל זה על מקל. כן, כן, מה ששמעתם על מקל, וזה פשוט מושלם. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נשים שתי כוסות קמח, 100 גרם אבקת סוכר ו-200 גרם חמאה קרה. נערבל עד לקבלת פירורים. אפשר לעשות את זה גם עם הידיים. נוסיף שני חלמונים וכפית מחית או תמצית וניל. נמשיך מעט בערבול עד לקבלת גושי בצק גדולים. זה המרקם שאמור להתקבל. נחלק את הבצק לשלושה חלקים. חלק אחד אני משאירה כמו שהוא, בחלק השני הוספתי כפית קקאו, ובשלישי כפית מחית פיסטוק. כמובן שאפשר להוסיף איזה ממרח שאוהבים. נרדד את הבצק לעובי של סנטימטר, אם הוא רך מדי אתם יכולים להכניס מעט למקרר. ונקרוץ עיגולים! את הבצק וניל אני ממלא בריבת חלב וסוכריות, וסוגרת למשולש. את הפיסטוק אני ממלא בממרח אגוזים ואגוזי לוז, וסוגרים למשולש. ולשוקו מילוי של נוטלה ומיני קליקים, וסוגרים למשולש. נכניס למקפיא לחצי שעה, ואז אפשר בקלות לנעוץ על מקל או שיפוד. המתכון הכתוב והמלא נמצא בתיבת המידע. נעביר למגש עם נייר אפייה ונכניס לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות כ-13 דקות. וטדאם! אוזני המן על מקל מושלמים, שמה זה כיף לאכול. וואו, וואו, וואו. לייקים אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות באיזה טעמים הייתם מכינים את אוזני האמן שלכם. ונעבור למבחן הטעימה.